כן, אז אני ממש מקדישה את זה לכל עם ישראל, לכל מי שנמצא כרגע בממד, וממש כתבתי את הדברים לזמן הזה של האזעקות, ובאמת איך לעורר את י"ג למידות הרחמים עלינו. אני מעריכה את הבחירה של כל אחת מכן להיות כאן בזמן נשמה, זמן שאנחנו מקדישות לנשמה. ואנחנו בעצם ניפתח, מה שחשוב לי, תמיד אני עושה את זה עם התלמידות שלי בקורסים שאני מלמדת. לפני שאני מתחילה, אני אומרת, בואו ניפתח עכשיו כולנו לרמת הלימוד הכי הכי גבוהה שאני יכולה לרגע הזה. למרות שאנחנו נמצאים במצב של הישרדות, אבל המוח שלנו הוא כמו אדמה. ככל שאנחנו ניפתח יותר, ככל שהמוח שלנו יהיה יותר פתוח לקבל את המידע הזה, לקבל את הדעת הזו, אז כמובן שזה יצמיח הרבה יותר פירות. אז בואו ניפתח ברגע זה, לרמת הלימוד הכי הכי גבוהה שאנחנו יכולות לרגע הזה. אנחנו פותחות את התודעה שלנו לידע שהוא משנה חיים באמת, הוא יכול לשנות הנהגה. אנחנו נדבר על סודות שיעזרו לכולנו בזמן מלחמה, למשוך עלינו רחמים וחסדים מגולים. בעצם כתוב בספרים הקדושים שאין רע יורד מהקדוש ברוך הוא, רק הכל זה טוב, הכל זה טוב. אני בשיעור, את שומעת? שימו לב שאתם כל הזמן על מיוט, כדי שלא תפריעו לחברות שלכם. רק שבעצם יש חסד שהוא גלוי, לעומת חסד שהוא נסתר. אנחנו רוצים למשוך על עצמנו חסדים נסתרים, ולא רק לדעת את מה שאני אדבר היום, אלא גם להשיב אל הלב, כמו שעשיתי פה חץ, כן? ידעת היום והשיבות האלה לבך, מה שאני אדבר היום, המטרה שלי שזה יופנם לתוך הלב שלכם, ושזה לא יישאר בתוך התודעה, אלא ייכנס פנימה ויהפוך להיות דעת. וכמובן שיש לנו אחריות משותפת לעשות את זה ביחד. כל אחת מאיתנו כמעט מתמודדת עם תחושה של פחד. הרבה נשים מרגישות חרדה בעקבות המצב הביטחוני, האזעקות, ומי שנמצאת באזורים פחות בטוחים, במרכאות, כן? אנחנו איתכן, כולנו איתכם, אנחנו כאיש אחד בלב אחד, אנחנו מרגישות ביחד את הצער, את המצוקה הזאת, את ההישרדות, והאחריות היא שלנו משותפת, לא משנה אם אנחנו גרים עכשיו בתל אביב, או שאנחנו גרים בצפון או בדרום, אנחנו ביחד עושות את המיטב על מנת למשוך את חסדי הבורא הגלויים. אני אתן לכם היום עצות מעשיות, איך לצאת מהפחד, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, כן, זה כאיש אחד בלב אחד, אנחנו מרגישות ביחד, כל עם ישראל, כולנו ביחד, ואנחנו עושות את המיטב למשוך את חסדי הבורא המגולים. אז אני אתן לכם עצות מעשיות היום, איך אנחנו משתחררות מהפחד שבעצם ככה פתאום אנחנו מופיע לנו בתוך הלב, איך להתחבר אל הקדוש ברוך הוא, כי בעצם הוא המקור של הביטחון, הוא המקור של הרוגע, איך להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, למה הוא עשה לנו עם כזה דבר, אז איך אנחנו יוצאים מהמצב שאנחנו חסרות עונים, במעגל של דאגה, לתוך מעגל של השפעה רצינית על עם ישראל. אני רוצה בדקות האלה שנדבר, ממש לתת לכם כלים, שתרגישו שאנחנו יוצאות מהמעגל של החוסר עונים, אנחנו לא נמצאות בחוסר עונים. לקבל את התורה זה לדעת שהשם נתן לכל אחת כוח לפעול בעולמות עליונים. זה קבלת התורה. לקבל את זה שיש לכל אישה כאן כוח גדול מאוד מאוד מאוד, להשפיע על עם ישראל רחמים וחסדים. אז אני אדבר בעצם דברים נפלאים מהשפת אמת, שזה כלי אדיר וסוד גדול מאוד, שיכול לעזור לנו בזמן אמת, בזמן כזה של מלחמה. לפי, כך השפת אמת כותב, לפי גודל האמונה, דהיינו הדבקות באמונה, ריבוי המחשבות והרהור הלב באמונה, כן תגדל ותתגלה השגחת השם יתברך בעולם, עד כדי שינוי הטבע. תכף אני אסביר את זה. אחד משמות השם, כל אמונה, אלוקותו של הבורא מתגלה בעולם, כפי האמונה שנמצאת בבני אדם. אז זאת אומרת, שימי לב, זה כל כך דבר חזק. כל אישה כאן יכולה להיכנס למעגל ההשפעה, ולא להיות במעגל של פחדים ודמיונות. כל אמונה, האלוקות של הבורא, ההשגחה שלו, האהבה שלו, הרחמים שלו, הם מתגלים כפי האמונה שנמצאת בלב שלנו, בני האדם. אנחנו, השם צילחה, כן? אנחנו גורמים להשגחה מסוימת או להסתר פנים. ואנחנו רוצות היום באמת שיהיה לנו את הכלי הזה ושנשתמש בו
בעזרת השם, להמתיק את כל הדינים, כי אנחנו מבינים שזה שעת שרה, וכמו שכתוב, ביום טובה יהיה בטוב, ביום רעה עם עין, ראה עם א', כן? ביום רעה, ראה. ביום רעה, תראי, תסתכלי, תתבונני, מה הקדוש ברוך הוא שואל מאיתך. עכשיו, מה שאני מדברת איתכם, האמונה שאני אדבר עליה והביטחון שאני אדבר עליו, הם שקולים כתשובה. זאת אומרת, הכוח שלהם זה כמו שאדם עושה תשובה. כמו שהוא אומר, חטאת יביתי, הוא מצא את השורש של החטאים שגרמו למצב הזה. לכן, אם אנחנו ניקח את האמונה והביטחון ברצינות, אנחנו נוכל לשנות את ההנהגה של השם איתנו. אז כן אמונה, זאת אומרת, זה מסר ברור עבור כולנו. השם יתברך בוחן אותנו, בוחן של אמונה. כל אחת מאיתנו, המצב הזה קורה לה, לחזק את הלב שלה יותר במדרגת האמונה. לא משנה לאיזה דרגת אמונה הגעת עד עכשיו, אפילו שאת ממש ממש מדהימה באמונה. כן, אני יכולה להגיד לך לעצמי, אני יותר מ-25 שנים עובדת על אמונה. זה לא משנה, אני תמיד לוקחת את זה לעוד התעוררות, כי אפשר להעמיק את האמונה, להרחיב אותה, להגביע אותה, זה אינסופי. לכן קבלת התורה מדי שנה. למה אנחנו צריכים לקבל את התורה כל פעם מחדש? מדי שנה. למה? כי זה קבלת האמונה. קבלת האמונה זה דבר אינסופי, אין לדבר סוף. הניסיון הזה, כפי שאנחנו רואים, בעצם הגיע בשביל שאנחנו נחזק את הלב שלנו עוד יותר באמונה, ועדיין אפשר, לא משנה באיזה דרגה אני, להגיע לרבדים יותר עמוקים, עד שאנחנו מגיע ממש לאמונה חושית. מה זה אמונה חושית? אמונה חושית זה שבן אדם חש בגוף שלו ביטחון בבורא. ולא משנה עכשיו אם הוא רואה מולו איזשהו ירות, או איזשהו משהו מפחיד מול העיניים שלו, ומה שהוא חווה בגוף שלו, הוא לא משפיע על הגוף שלו, כי הגוף שלו חדור באמונה. מכף רגל ועד ראש הוא חש את אהבת הבורא, ואת נוכחות הבורא, ואת הרחמים של הבורא. אנחנו רוצות להגיע ביחד, השם רוצה שאנחנו נגיע למקום הזה של אמונה חושית, עד שאנחנו נרגיש באיברים שלנו, בגוף שלנו, את האמונה החושית. כנגד זה, שאנחנו לא מרגישים אמונה חושית, הגוף שלנו חש רעד, נשימות קצרות, ובהישרדות, נשים שחוות כל מיני חרדות, זה אומר, זה מסר ברור, שלא הפנמנו את ברובד של הגוף את הנוכחות של הבורא. הפנמנו את זה לברובד של השכל, אבל יש אמונת השכל, אמונת המוח, אמונת הלב, ואמונת האיברים. אמונת האיברים זה אומר שהאמונה חודרת לי לתוך האיברים. הפחדים שכולנו סובלים, זה קורה לנו, בעצם זה קורה לנו עבודה על ביטחון, וזה נובע מדמיון שלילי עתידי. אנחנו יוצרות תמונות שליליות בתודעה שלנו, כמובן שזה מוזן מכל התקשורת של כל הזמן שולחים לנו כל מיני תמונות וסרטונים, וכדאי מאוד מי שסובלת מחרדה ויש לה נטייה לחרדה, לא לראות בכלל, לא לשמוע, תנתקו את עצמך, מספיק זה יגיע לכם עד הבית הכל הבשורות, אל תדאגו. אתם לא צריכות להיפתח, אל תפתחו את האנטנות שלכם לכל מיני מראות שגורמות לכם לפחד. אז אנחנו יוצרות במוח שלנו תמונות שליליות, שאנחנו מאמינות בתמונות האלה, והפתרון היחיד שיכול באמת לעזור, זה להתחזק באמת במידת האמונה והביטחון. מטרת הפחד זה דחף. בשורש, מטרת הפחד זה לדחוף את כולנו, להיות יותר קרובות לקדוש ברוך הוא. אנחנו בעקבות את המשיכה, קדוש ברוך הוא לא מוותר לנו. אנחנו צריכות להיות במצב של דבקות. כשהפחד שלנו לא מאוזן, והוא יוצא מהאיזון שלו, זה גורם לריחוק וניתוק מהבורא. לכל יהודיה יש אחריות עצומה, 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 למשוך הנהגה על טבעית של הבורא על עם ישראל, או חלילה לגרום להסתר פנים. כן אמונה, כמו שאמרת, האלוקות שלו, וההשגחה שלו, והחסדים שלו, מתגלים בעולם כפי האמונה שנמצאת בלב שלנו, בני האדם. כפי זה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו. זאת אומרת שאם אנחנו כולנו, כולנו נעבוד על האמונה, נערער במולב, תכף אני ממש אתן לכם הדרכה מעשית, אז הקדוש ברוך הוא ישנה את ההנהגה שלו, מההנהגה של דין להנהגה של רחמים גלויים. כל מעשה הוא באמונה. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם כפי האמונה שיש בעולם. הניסיון שכולנו מצויים בו ברגע זה, הוא בא לגלות את פנימיות הלב שלנו. כל ניסיון שאת עוברת בחיים שלך, אם זה ניסיון פרטי או ניסיון כללי, ככל שתגדל ותתגלה השגחת השם בעולם, סליחה, זה, יש פה טעות, אבל
הניסיון מגלה לנו את המדרגה שלנו באמונה, אוקיי? זה מגלה לך איפה את נמצאת. אם למשל את חווה חרדה, אוקיי? זה מראה, אני לא מספיק בוטחת בבורא. מה קורה לי בתוך הלב? האם הלב שלי מבועל? האם אני מרגישה שערה פנימית? האם אני מרגישה כעס? מה עולה לי בתוך הלב? ואנחנו צריכות באמת, עם כל ניסיון שקורה לנו, לשים לב, להיפגש עם הלב שלי עכשיו. איפה הלב שלי נמצא עכשיו? מה המדרגה? כי זו תשובה אמיתית. אני מנסה לשים לב איפה הלב שלי נמצא. מה המדרגה שלי באמונה? כי השם יתברך מבקש ממני לעלות, לעלות לדרגה הבאה. אז איפה עכשיו? איפה, באיזה דרגה אני? כמו המדרגות האלה עכשיו, כן? איזה דרגה אני עכשיו באמונה? מהדרגה הזאת אני רוצה לעלות לדרגה הבאה, שלשם השם רוצה לדחוף אותי דרך הפחד, שזה אותיות דחף. הוא דוחף אותי. הוא דוחף אותי להגיע לדרגה יותר גבוהה של אמונה וביטחון, ואם לא, אז אני פשוט ירגיש את הדינים ואת הקשיים ואת את הדברים הקשים שקורים עכשיו בחדשות. אז איפה הלב שלי נמצא עכשיו? זה מאוד חשוב שכל אחד תשאל את עצמת השאלה הזו באמת. האם הלב שלי מדובק בהשגחת השם יתברך? האם אני כל הזמן חושבת על השגחת השם, על ניסי השם, על הרחמי השם, על אהבת השם, או שהלב שלי מדובק בכל מיני שמועות שאני שומעת בחדשות, כל מיני תמונות מזעזעות וכל מיני דברים כאלה, אוקיי? אחד הדברים הכי הכי חזקים, האחריות האדירה, אדירה, אדירה, שיש לכל אחד מאיתנו ברגע הזה, זה האם אני אתקרב לבורא מתוך מה שקורה עכשיו, או חלילה אני אתרחק ממנו. זו בחירה ממש גורלית, נשים יקרות, כי היא מושכת דינים או חסדים על עם ישראל. ויש לכל אחת כאן כוח למשוך חסדים, לכל אישה שנמצאת פה ולכל הבני המשפחה שלה, ולכל עם ישראל, אנחנו חיילים בצבא השם, למרות שאנחנו לא בחזית, אנחנו לא נלחמים מול ערבים, זה לא משנה, כי המלחמה האמיתית, כמו שנפש חיים אומר, על בית המקדש שנחרב, אומר, מה, טיטוס יכול להחריב את בית המקדש? אז מה פתאום? טיטוס לא יכול להחריב את בית המקדש. מקדש חרוב החרבת, המקדש הוא הלב של עם ישראל, ברגע שהלב שלנו חרב, אז גם בית המקדש החיצוני חרב. יש לכולנו כוח לבנות את בית המקדש השלישי, למשוך חסדים על עם ישראל, על ידי שאנחנו נעשה את העבודה הזאת. הקדוש ברוך הוא תמיד מחיה את הכל, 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 הכל מהשם יתברך. הכל קורה בהשגחה שלו. אבל יש שתי אפשרויות. יש אפשרות שהשם מנהיג את עולמו בהנהגת המשפט, שזה הנהגה של דינים וצמצומים, זה הנהגה שקשורה להנהגה של בעצם שכר ועונש, זאת אומרת שאם העולם עכשיו נמצא כולו חייב, אז הקדוש ברוך הוא מתנהג לפי זה בהנהגה של טבע, זה נקרא הנהגת המשפט, צריך לעשות משפט, צריך לזכך את הבריאה, ולכן יש דינים, צמצומים, בשורות קשות, דברים שמפחידים אותנו, או שאנחנו רוצים הנהגה שהיא מעל הטבע, יש דבר שנקרא לפי הרמח"ל הנהגת הייחוד, שהשם יתברך מתנהג איתנו בהנהגה ניסית, כמו שהוא התנהג איתנו ביציאת מצרים, ועם המן הרשע, וכל הדברים שעם ישראל עבר, היה לנו הנהגה ניסית עמוקה, שהשם יתברך הגביע אותנו גם במלחמת המפרץ, המון המון ניסים. אז השם רוצה, הוא רוצה מצידו, בוודאי שהוא רוצה, אם אנחנו נשאר, מה הרצון הבורא? בוודאי שהבורא יתברך רוצה להתנהג איתנו בהנהגה ניסית, הוא הכין את ההנהגה הניסית עבור עם ישראל, שנולדו, כי כן, אנחנו בעצם הולכים ומלאים את הילדים שלנו, מספר 8, כן, ביום השמיני, מרמז על טבעי, אנחנו כולנו באנו מאברהם ושרה, שהם היו בני 90 ו-100, אתם מבינות שכל עם ישראל מיוסד על נס, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד ואחת, את נוצרת מנס, ואת ראויה לנס, ואת יכולה לחולל ניסים, והשם רוצה להתנהג איתנו בהנהגה ניסית, וזה הבחירה שלנו, הבחירה שלנו, איך אני גורמת להנהגה הניסית של הבורא, איך שכל רקטה שנשלחת, היא לא תגיע ליד שהם רוצים לשלוח אותה, בשביל זה כל אחת מאיתנו צריכה לעזור, ולהתחזק באמונה, ממש לקבל על עצמה קבלה עצומה, קבלה גדולה, אני הולכת להתחזק באמונה, את הזמן שאני משפיעה לראות חדשות, אני אשקיע לחזק את הלב שלי באמונה, ועל ידי זה אני אשפיע על כל עם ישראל, ואני אשפיע באופן חזק על ההנהגה של הבורא איתנו.
אני מזכירה לכם להשאיר את עצמכם על מיוט בשביל החברות שלכם שלא יהיה להם רעש. אז תחשבו על זה שאנחנו כל אחת ממש חיילת בצבא השם. אני לא סתם אישה בבית שהולכת מהבית לעבודה ויש לי את הילדים שלי ואת הבית שלי ואת הנכדים או כל מיני דברים כאלה. אני חיילת, יש לי כוח לפעול במלחמה הזאת. זה לא מלחמה גשמית בכלל, זה מלחמה רוחנית. ואני מזכירה, כפי גודל האמונה, כפי גודל האמונה, היינו הדבקות באמונה. המצב הזה קורה לכל אחת מאיתנו לעלות שלב, לעלות שלב. לעלות שלב באמונה, כמו שאמרנו, להגיע לדבקות, כי רק הדבקות, כמו שאנחנו רואים, מה שהשפתי חיים אומר, ריבוי המחשבות והרהור הלב, הדבקות באמונה, מה שאנחנו צריכות לעשות כל היום, במקום להיות במחשב, לקרוא חדשות ולחפש אחרי בשורות, אנחנו צריכים לפתוח ספרים של אמונה, לשנן פסוקי אמונה, להתחבר לקדוש ברוך הוא בתפילה, לנצל כל רגע, אנחנו חיילות בצבא השם, להמתיק דינים על עם ישראל. אל תחשבי שהזמן שלך הוא אפקר, הזמן שלך הוא לא אפקר, את יכולה לפעול על ידי התפילות שלך ועל ידי האמונה שלך, זה עבודת השכל ועבודת הלב. ריבוי מחשבות וערעור הלב באמונה, זה הדבר שגורם להנהגה ניסית, את מבינה את זה? זאת אומרת, כל אחד תחשוב לעצמה, רגע, אם אני אקדיש זמן כל יום לערער באמונה, להתחזק באמונה, לחזק את הלב שלי באמונה חושית, אני יכולה להשפיע חסדים על עם ישראל. כל אחת מאיתנו שתערער באמונה, והיא תבקש מכל הפני הביתה להתחבר לאמונה, לדבר אמונה בבית. כך תגדל ותתגלה, תתגלה השגחת השם בעולם, עד כדי שינוי הטבע. אני אראה לכם עכשיו ממש את הפסוק הזה. באמת השגחת השם הוא כפי האמונה, והרשעים שאין מאמינים נמסרו לטבע בלבד. זאת אומרת, השם יתברך רוצה להתנהג איתנו מעל הטבע, ולהמשיך עלינו ניסים וחסדים, והכל לפי העבודה שלנו, לפי העבודה של האמונה, לפי השפתי חיים. כמובן, מדובר גם על הפרטיות וגם על הכלליות. זאת אומרת, אם יש לכם ניסיון פרטי עכשיו, כל אחת עוברת ניסיונות קשיים בבית שלה, עם האנשי הבית שלה, עם הפרנסה שלה, עם הבריאות שלה, זה מדובר גם על פרטיות. כל אחת ואחת שהיא תאמין ותבטח בקדוש ברוך הוא, כפי האמונה. וכפי הביטחון, ככה היא תיוושה, כמובן מדובר על זה גם על ההנהגה הכללית בעם ישראל. אז השגחת הבורא בעולם היא כפי האמונה. הרשעים שאינם מאמינים נמסרים לטבע בלבד. אנחנו לא רוצים להימסר לטבע חלילה, אנחנו רוצים להימסר ביד הבורא. את לא רוצה להימסר ביד אויבים, ביד חלילה רוצחים. בני ישראל, כפי האמונה שלהם, משתנה להם הטבע כעניין הלב. אין מקרה ואין מזל בישראל. צריך להאמין, כן? בהשגחה פרטית. אז כתוב, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם. ברגע שאנחנו מרגישות, כן? והיה השם יבטחו, אני צריכה להרגיש בלב שלי, שימו לב, אני אומרת מרגישות, צריך לקרוא את זה בתוך הלב. אם אני רק חושבת את זה בשכל, זה לא מספיק. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, רחמנה לי בבא, היא רוצה שאני אהפוך את הלב שלי להשראת הלב, מקום להשראת השכינה שלו, שאני אחזק את הלב שלי בביטחון. ברוך הגבר שיבטח בהשם, והיה השם יבטחו. ברגע שאנחנו מרגישות בתוך עומק הלב, שאני, הקדוש ברוך הוא, הוא המבטח שלי, עליו אני נשענת, ועל אף אחד אחר, אנחנו רואים את זה מול העיניים שלנו, עם הבחירות האינסופיות שאנחנו פה, אין פה על מי להישען, על אף בן אדם, אף בן אדם בכנסת, שאפשר להישען עליו. זה מסר ברור שהשם אומר לנו. זה כתוב בגמרא הקדושה, אין לכם על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. כל אחד צריכה להפנים את זה לעומק הלב, אין לי על מי להישען, באמת אין לי על מי להישען, רק על השם יתברך. וברגע שאנחנו נמסור את עצמנו לבורא, אז נזכה להנהגה ניסית, לא נסמוך על אף אחד, על אף בן אדם, רק על הקדוש ברוך הוא, במידה שאדם מודד, בא מודדין לו. ברגע שאני נשענת על הבורא, אני נמצאת ביד הבורא. ואז מובטח לי, שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, הוא ישגיח עליי, הוא יהיה המבטח שלי, הוא יהיה החסיון שלי. בוודאי השם יתברך מלוא כל הארץ כבודו, הוא ממלא את כל הארץ. השכינה נמצאת בכל העולם, בכל מקום, אבל יש מצב של הסתר פנים, שאני לא רואה את ההשגחה של השם, אני לא רואה את האהבה של השם, הכל נמצא בהיעלם והסתר. אתם שאלות איך מגיעים לזה? אז בעזרת השם, אחרי הכנס הזה, הקצר, אנחנו עושים כנס ארוך של 3 שעות, שאז אני אסביר לעומק, לעומק, לעומק,
איך אנחנו מגיעים לדבר הזה, איך זה קשור לקבלת התורה, מה זה קבלת האמונה. כל מה שאני בעצם מלמדת בסדנאות ובספרים שלי, הכל, המטרה זה, מה שאני עכשיו אומרת לכם. אז מי שרוצה, יכולה להמשיך איתנו הלאה. השכינה נמצאת בכל מקום. יש מצב של הסתר פנים. לא רואים את ההשגחה של הבורא. הכל נמצא בהלם והסתר. אנחנו רוצות למשוך השגחה הגלויה. ניסים גלויים. תזכרו את העיקרון הזה. במידה שאדם עודד, בה מודדים לו. השם צלחה. ככל שאני מתחזקת יותר באמונה של השגחת הבורא, ומשננת פסוקים של ביטחון, ומדברת עם הקדוש ברוך הוא, ופותחת ספרים שמדברים על אמונה וביטחון, ככה את מושכת על עצמך השגחה הגדולה והאדירה. כי הדיבור בו יתברך, מי שמדבר בהשם יתברך, כן? הדיבור בו יתברך מושגח ממנו, ולא יניחנו למקרים כאשר שר ממנו הדבקות, שר ממנו השגחתו יתברך. זה מהיעבץ. היעבץ, וואי, כן, אוקיי, הכנתי לכם פה משהו מאוד מאוד חזק, משהו מרמונים, תכף אני אקרא לכם את זה. הלא, כתוב, הלא כי אין אלוקי בקרבי מצאוני הרעות האלה. למה הפורענויות, זה מה שכתוב בספרים הקדושים, הפורענויות והעונשים מגיעים רק כעונש על הכפירה, על חסרון האמונה שאין לנו בתוך הלב מספיק אמונה חזקה, ואנחנו רוצות לפתור את המלחמה בשורש. לפתור את זה בשורש לא רק באופן שטחי, לשלוח כל מיני מטוסים שיפציצו כל מיני בניינים. הרי הדברים האלה אנחנו יודעים שיכולים עוד פעם, הם כמו גרעינים, עוד פעם ועוד פעם, עושים מנהרות חדשות ונשקים חדשים, והם כל פעם, יש להם חידושים והמצאות בכל הדרך שלהם, איך הם רוצים להילחם בנו. אז אנחנו רוצים לפתור את זה בשורש. כפי האמונה של האדם, ככה מתנהג איתו הבורא. כתוב בחובת הלבבות, מדרגה שמינית בביטחון, שבאמת הביטחון בהשגחתו יתברך, יהיה ברור לאדם, יהיה ברור, ברור. זאת אומרת, יש לנו כאן עבודה שלי יהיה ברור, שלי בלב שלי ובמוח שלי, יהיה לי ברור שיש כאן השגחה, וברור שיש כאן אהבה, אפילו שאני לא רואה את זה, יש לי עבודה לראות את מאחורי הקלעים של הבריאה, שמאחורי הקלעים של הכל, הנשמה של הכל, כזה מה שכתוב בנפש החיים, הנשמה של הכל, הנשמה של הבריאה, זה חסד ואהבה. אני לא זוכה לראות את זה בעיניים הגשמיות שלי, או לשמוע את זה באוזניים הגשמיות, אבל אני צריכה להתחזק מאוד מאוד חזק, לא להאמין למה שהעיניים שלי רואות, והאוזניים שלי שומעות, כי מאחורי הקלעים יש פה רחמים, יש פה אהבה, ואני צריכה לחבר את הלב שלי, זה מה שכתוב שלעתיד לבוא, בזמן הזה של ביאת משיח, יהיה קשה לנו, האמונה זה כמו לטפס על קיר חלק, אנחנו רואים דברים, כל מיני דברים קשים, ויחד עם זה, להאמין שהכל זה חסד ואהבה, צריך גבורה מאוד גדולה בשביל זה. אז זה מה שכתוב במדרגה שמינית בשער הביטחון בחובת הלבבות. שיהיה ברור, ברור לאדם שהאמונה שלו תהיה מאוד מאוד חזקה בטוב השם יתברך, ולא רק בהשגחתו. יש שני דברים, יש להאמין בהשגחה, ויש להאמין בטוב השם שמסתתרת מאחורי ההשגחה. הוא משגיח עליי בוודאי לטובה. זה שני דברים. אחד, הוא משגיח עליי, שתיים, בוודאי לטובה. לא סתם המשגיח בתור להניש אותי, אלא אהבה וחסד, הם ההנהגה, הם השורש של הבריאה, זה מה שמביא הרמח"ל הקדוש בספר דעת תבונות, שהוא מסביר את כל הדברים הקשים ביותר, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, הוא מסביר את כל הקושיות האלה, והוא מסביר השורש של המידות שיש לבורא, יש המון המון מידות, יש גם מידת הדין, מידת הרחמים, אבל מה השורש של הכל? זה מידת האהבה, הוא ברא את העולם הזה, כדי להיטיב עם נבראיו, ולא חלילה כדי להחריב את עולמו. אז בדבר הזה אנחנו צריכות להאמין באמונה שלמה, שזה יכול להוציא אותנו מכל המצוקות, מכל הפחדים והייאושים וכל הדברים האלה, שאני מאמינה, אני מתחזקת ואני אומרת לעצמי, בוודאי שהקדוש ברוך הוא פועל מתוך רחמים הרבה יותר משלי, כי הוא מרחם יותר מכל מרחם. אני לא יכולה לקרוא לעצמי, אני המרחמת יותר מכל מרחמת. אז אני, אם הייתם נותנים לי להניג את הבריאה, לא היו שום מלחמות, ולא היו שום מחלות, בכלל קורונה גם לא היה. אנחנו מבינות את זה, ששם רחמן יותר מאיתנו. כמו שמביא החובת הלבבות, יבטח בהשם, למה? כי יצור תמים פועלו, כל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, עליי אני יכולה להגיד צדיק וישר הוא, בוודאי שלא, מישהו יכול להעיד על עצמו, אני רחמנית יותר מהבורא, אני יותר צדיקה מהבורא, אני יודעת בדיוק, אני צדיק וישר, לא, אנחנו לא יכולים להעיד על עצמנו את זה, הוא הפועל הכל, הוא צופה ומביט על הסוף של התכלית של הכל, הרמח"ל מלמד אותנו,
שכל מה שהשם עושה איתנו איסורים, זה הכל בשביל לזכך את הבריאה ולהביא אותה לתכלית שלה, למרות שזה נראה לנו כאילו דבר רע, אבל השם יתברך מנהיג את הכל כדי להביא את הבריאה לתכלית. וזאת האמונה שיכולה לצאת, לעזור לנו לצאת מהמצוקה הפנימית, שהקדוש ברוך הוא פועל אמונה, אמת ואמונה יתברך, הטוב הגנוז נמצא בו, כי ממנו לא תצא הרעות. למרות שאנחנו רואים מקרים קשים, אנחנו צריכות להתחבר לטוב השם, שהוא זה שמחיה את פנימיות כל המקרים. למרות שהעין הגשמית שלנו לא משיגה את זה, צריך להאמין בהשגחה פרטית על כל דבר שבעולם, שאין בלתו. הנה, זה מה שכתוב פה, כן? להאמין בהשגחה פרטית מאיתו יתברך על ש... רגע. אוקיי, שנייה, זה ההמשך של הדבר הזה. אז צריך להאמין בהשגחה פרטית מאיתו יתברך על כל דבר שבעולם, שאין דבר בלתו, אין דבר שהוא, כן, רק ההשגחה של הבורא, על ידי ביטחון כזה, שהוא אמונה בהשגחתו יתברך בבירור, בהיותו אמת ואמונה, הדבר הזה גורם להגיע למקור הברכות, משם מתברך ומשפיע שפע עצום לעם ישראל, זה כל אחת יכולה לעשות את זה, בקלות, בקלות, בדרך זו של האמונה, שכל אישה ואישה מסתכלת על ההשגחה הפרטית, פותחת עין רוחנית, יש לנו, תדעו לכם, כל החושים הגשמיים שלנו, הם גם נמצאים ברוחני, אוקיי? אז יש לנו חושים, העין הרוחנית שלנו, לפקוח עין רוחנית, אל תסתכלו רק בעיניים הגשמיות שלכם, כי אחרת אתם תראו רק את מידת הדין. החיצוניות של הבריאה זה מידת הדין, הפנימיות של הבריאה זה מידת החסד. אני פותחת עין פנימית רוחנית, ואני מביטה בהסתכלות מעמיקה על ההשגחה של הבורא יתברך, ועל ידי זה אני ממשיכה על עצמי את ההשגחה של השם. כמו שמביא השומר אמונים, אם הוא מאמין בהשגחה הפרטית, הוא מושגח בפרטיות. זה סוד אדיר שיכול לעזור לכל אחת מאיתנו בזמן צרה. כי אין שום, כן, אפילו אם אדם נוקף את אצבעו מלמטה, הוא יודע שאפילו שאת האצבע שלו שהוא מזיז, הוא מזיז מאיתו יתברך. זה נקרא שיש לי מחשבות של השגחה. ואם אדם מסיר את המחשבות של ההשגחה, לפעמים הוא מגיע למצב שהדינים שולטים בו. אז אנחנו נתחזק בשני הדברים שיכולים לעורר עוד את הרחמים והחסדים, שזה מהספר שומר אמונים. הספר שומר אמונים במאמר שלו הנפלא, שנקרא מאמר השגחה פרטית, אני ממליצה לכל אישה בעולם לקרוא את המאמר הנפלא הזה, שנקרא מאמר השגחה פרטית, ואני אקרא לכם את המילים שלו. נחזור לענייננו, כי המדבקים תמיד באמונת השגחת הבורא, מושגחים יותר בהשגחה הפרטית, אוקיי? זה ככל שאני מתבוננת על הבורא, מתבוננת על הכל, איך שהוא עושה את הכל, אפילו הדברים טובים על השמש, על הירח, על העצים, על הפרחים, על זה שיש לך אנשים שגרים איתך ואוהבים אותך ואת אוהבת אותם, על זה אנחנו גם מסתכלים, ואנחנו מסתכלים תמיד על ההשגחה, על כל דבר ודבר, את הולכת ובמקולת יש בדיוק את מה שאת רוצה לקנות, זה גם השגחה פרטית, הכל זה השגחה. ברגע שבן אדם הולך עם השגחת הבורא, אז הוא מושגח יותר, כי כל עניין ומצווה יש לו סגולה מיוחדת, כמו למשל, מי שעוסק במצוות ומעשים טובים תמיד, יש לו סגולה לפעול ישועות, להמשיך חסדים לישראל, אדם של חסד, אז הוא מושך על עצמו חסד, אוקיי? אז יש סגולה מיוחדת, למי שמדבק את עצמו לאמונה בהשגחת הבורא, משתלם לו מידה כנגד מידה, שמושגח גם כן בהשגחה העליונה יותר מצדיק לפעמים. שימו למה שומר אמונים פה מגלה לנו, איזה סוד הוא מגלה לנו. אנחנו יכולים להגיע לדרגה שאנחנו משגחות יותר מצדיקים. איך? על ידי זה שאומר, כמו שהוא משגיח על מעשה השם, כל דבר הוא אומר, הכל זה בהשגחה, הוא לא רואה שום דבר שקורה מעצמו סתם. זה לא הוא עשה ולא היא עשתה ולא הם עשו. השם יתברך פועל את הכל, אז השם יתברך מתנהג עם האדם כצל. אז מי שהולך עם האמונה בהשגחה הפרטית, הקדוש ברוך הוא, השגחתו עליו בכל פרט, בדרך של השגחה, זה נקרא, בדרך של פנים כדרך הצדיקים. זה כמו להבדיל, שנגיד, תדמיינו לעצמכם, נולד לכם תינוק. כשנולד תינוק, אנחנו כל הזמן מסתכלים עליו, נכון? אנחנו לא זה. תחשבו, התינוק הזה הפך להיות ילד בן 15, אנחנו כבר לא מסתכלים עליו כל הזמן. השגחה כזו של כדרך של פנים, השם מתבונן עלייך ככה, בעין הפיק חילה, הוא מסתכל על כל דבר שאת עושה, לאן שאת הולכת ושומר עלייך, וזה מה שהוא כותב. אפילו כל העולם כולו בצער,
הוא יכול להינצל בייחוד מכל העולם. ולא עוד, לא רק זה שאת יכולה להציל את עצמך, על ידי ההשגחה הזאת, את יכולה, זה הסגולה, זה הדבר, ההשתדלות האמיתית. את יכולה ממש למשוך על עצמך השגחה נפלאה, לא עוד, אלא שאותו האיש גורם לעורר עין הפיקחה הילאה, שהשם יתברך ישגיח בעין הפיקחה הילאה, על כל העולם כולו במידת הרחמים, וגורם להמתיק דינים וגבורות הרבה מישראל, לעורר רחמים רבים וחסדים גדולים, אשרי חלקו. זאת אומרת, כל מי שתיקח את זה בתור עבודה, תגיד עצמה, רגע, גם אני חיילת בצבא השם, לא רק מי שהוא נמצא בצבא הוא חייל, אני גם חיילת, ואני מחויבת לעזור, אני מחויבת פה לשים על הכף מאזניים זכויות ואנרגיה רוחנית שתמשוך חסד. אז אני מרגילה את עצמי בכל הזמן לחשוב, יש לי את הספר מפתח החוכמה שם, אז יש שם תרגילים שמאוד יכולים לעזור לכם, אז אני מרגילה את עצמי באמונה בהשגחת הבורא, ועל ידי זה נעשים ניסים ונפלאות הרבה, הרבה על ידו. למעשה, אם אנחנו שומעות אזעקה, ברור שאנחנו נלך לממד, ברור שאנחנו נעשה את הפעולה הגשמית הזו, של אוקיי, אנחנו הולכים לממד, אבל בעומק זה לא רק להיות בהשתדלות פיזית, כי אני אלך לממד, אני צריכה גם ללכת לממד הפנימי שבתוכי. איך אני אבנה כיפת ברזל פנימית, שהיא תמנע ממני להיכנס לדיכאון וחרדה, וכל מיני יאושים ומחשבות רעות, על ידי שאני אדביק את עצמי כל הזמן בהירורים של אמונה והשגחה. ולסיום אני רוצה להזכיר לכם את הנפש החיים הנפלא מאוד מאוד מאוד, שבדרך כלל קוראים רק את החלק הזה של נפש חיים, אבל אני רוצה לקרוא לכם טיפ טיפה יותר מזה. אז מה שנפש החיים בעצם מגלה לנו בשער ג' פרק י' ב', זה שבעצם הקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו, הכל מלא עצמותו, הכל מלא עצמותו, אחדותו, הפשוט, אין שום מציאות, אין שום כוח של טומאה, אין שום ערבים שיכולים לעשות לנו כלום, שום כוח ושום נברא, הוא לא יכול לעשות לנו שום דברה. ואת האמונה הזאת אנחנו צריכים לקבוע בתוך הלב שלנו. אין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם, שום כוח בעולם. ממש ככה לשנן לעצמי, שאין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם כלל, ומי שמדביק את עצמו במחשבה, מביא הנפש חיים לפני שהוא מביא את הסגולה הזו, כן? הוא מביא את זה ככה. מי שמדביק את עצמו בקדושת מחשבתו, לבעל הכוחות כולם, אדון יחיד, הממלא את כל העולם, אין כאן שום שליטה לאף אחד, אין פה מציאות לאף אחד, לכן נכון ליבו בטוח, הוא מרגיש את הביטחון החזק בלב שלו, ולא ישלטו עליו שום כוחות של טומאה, ובאמת, ואז הוא מביא את הסגולה הנפלאה הזאת, שכולנו מכירות אותה, אבל צריך להתחזק בעומק שלה, הוא באמת, הוא עניין גדול וסגולה נפלאה, להסיר ולבטל מעליו את כל הדינים ורצונות אחרים שלא יוכלו לשלוט בו ולא יעשה שום רושם כלל, שאדם יודע וקובע בליבו שאין עוד מלבדו. מה זה עוד מלבדו? אין עוד מלבד רצון השם לענג אותי, אוקיי? זה ברובד העמוק. מה זה אין עוד מלבדו? אין עוד מלבד רצון השם יתברך לענג אותי. אין שום רצון אחר. זה הרצון שברצונות, הנשמה של הנשמות, הרצון של הבורא לענג אותך. אין שום כוח בעולם חוץ מהדבר הזה, והכל מלא אחדותו, מבטל בליבו ביטול גמור, אינו משגיח כלל על שום רצון בעולם, על שום רצון של ערבים, ועל שום פעולות של ערבים. ואז הוא משעבד ומדבק תואר מחשבתו לאדון יחיד ברוך הוא, כן, יספיקו יתברך בידו, שממילא יתבטלו מעליו כל הכוחות ורצונות שבעולם, שלא יוכלו לפעול לו שום דבר כלל. זאת אומרת, אף אחד לא יוכל לעשות לנו שום דבר, במידה ואנחנו נהיה דבוקות בהשגחה, ותזכרו את זה שלכל אחת מאיתנו יש לה שליחות להביא רחמים עצומים, עצומים. ואני רוצה לסיום להגיד לכל אחת מכן, יש לי, מי שיש כאן אולי נשים חדשות שלא יודעות, יש לי רשימת תפוצה, ששם אנחנו שולחות, אנחנו משקיעות המון המון זמן לזיכוי רבים, לשלוח חומרים, לשלוח סרטונים, לשלוח תפילות, לשלוח מאמרים. מי שלא נמצאת ברשימת תפוצה, מוזמנת להצטרף לרשימת תפוצה, אני ארשום פה את הטלפון שבעצם אביה תרשום את הטלפון, או חגית, תרשמו את הטלפון, תרשמו, תכניסו את הוואטסאפ לכולם, שכמובן זה יהיה לרפואת הפצועים,
מי שרוצה להצטרף אל החלק השני, החלק השני זה 3 שעות, שבשעתיים הראשונות אני מדברת על קבלת התורה, שזה בעצם קבלת האמונה לעומק הנשמה שלנו. מה זה אומר? שבעצם קבלת התורה זה לפתח תודעה של גן עדן. זה בעצם להתנקות מתודעה שהיא מייצרת לנו איסורים. זה לייצר פרשנויות אחרות על המציאות. אז מי שרוצה להצטרף אלינו, בשמחה רבה, אנחנו מתחילות ממש עכשיו 3 שעות, ובסוף אני עושה תהליך עמוק שבאמת עוזר להפנים אל הלב את הדברים האלה. בכל אופן, אנחנו נשלח לכם עוד חומרים, מי שנכנסה לקבוצת וואטסאפ, אנחנו נשלח לכם עוד חיזוקים, עוד חומרים, אתם יכולות לשתף חברות, לזכות את הרבים, ותזכרו את זה שכל אחת היא חיילת שיכולה למשוך הנהגה ניסית, וככל שתפיצו את זה הלאה, ככל שאתם תדברו אמונה ותגרמו לאחרים לדבר אמונה, ככה בעזרת השם כולנו נעשה את החלק שלנו, ועם ישראל בעזרת השם יגאל גאולה שלמה. אז תודה רבה לכולכם, אביה תמשיך איתכם. אמן. ואני אשמח לקבל מכם תגובות בוואטסאפ, בשמחה רבה. להתראות וחודש טוב, שנזכה שהכל יתהפך לנו בעזרת השם, מי הדינים לחסדים גלויים.